אמרו לי שעונה שאני לובשת קצר פה, מספיק חם בשביל קצר. איזה כיף לי בחוץ. מרחתי קרם, אבא גם קצת על הפנים. הנה מה אני. תודה. זה מבצע שאי אפשר... יפיפונת, כיף לך בחוץ? מסתכלת על האבא, זה יותר מדי קרם. איזה אינדיאנית אבא עשה אותך. אינדיאנית יפה שלי, מה יפה שלי, מה אינדיאנית? אבא בורח הכי טוב בעולם. אבא עושה לך טיפול פנים. על האף. על הצ'ופצ'יק של האף. ומתחת לאף. יופי, עכשיו הולכים לים? איפה השפיץ איפה? יפיפה, יש לך דרכון, עוד יומיים יש לך דרכון ישראלי. מסתכלת על העלים? עלים? איזה עלים יש שם על העלים? עלי זית.